היי, כאן נתי גז מחברת SLNG. היום מה שאני רוצה להראות זה את השינויים שיש באדיטור החדש לעומת האדיטור הישן, שהכוונה היא כמובן לזה, לחלק הזה. האדיטור זה החלק שאיתו אנחנו עורכים את ההודעה. יש למעשה 3 פיצ'רים עיקריים שהתווספו לאדיטור הזה. כל השאר האייקונים אמנם קצת השתנו, אבל הפעולות הן בדיוק אותו דבר, כמו לדוגמה התמונה. שאנחנו רואים שהתמונה קצת השתנתה, התהליך, אותו תהליך. אותו דבר גם לגבי הדבקה מוורד, הדפסה, לראות את המקור של ה-HTML. אז 3 פיצ'רים שאני רוצה להראות, אחד זה הוספת פסקה, כן? אני מיד אסביר, שזה אנחנו מוסיפים, אני תכף אראה. הפיצ'ר השני זה קו אופקי, שהוא נמצא כאן, והפיצ'ר השלישי זה שבירת דף. ויש לנו גם את הסמיילים, שאני אראה גם איך אזכיר את האפשרות הזאת. אוקיי. אז כרגע כדי להראות את למעשה האתגר שהיה בעורך הקודם, זה כאשר היה לנו טבלה, אני אוסיף טבלה שנייה, והיינו רוצים להוסיף לפני הטבלה איזושהי פסקה או איזושהי תמונה או משהו, לא היה אפשרות. היינו צריכים למחוק את הטבלה ולהוסיף מחדש. היום כן יש אפשרות, ומה שקורה זה שהעורך החכם הזה, הוא מוסיף, כמו שאתם רואים, קו כזה אדום על הטבלה או מעל התבנית, זה לא משנה מה זה יהיה, והוא מוסיף את הקו הזה איפה שהוא יכול, או איפה שהוא מזהה יש אפשרות לעשות רווח של פסקה. נניח פה לא עושה ופה הוא לא עושה, אבל פה הוא כן עושה. ואז מה שקורה כדי לאפשר את זה, אנחנו סך הכל מה שצריכים לעשות, ללכת לסימן וללחוץ Enter. מה שקורה, הוא יצר לנו רווח לפני הטבלה שרצינו. ומה שזה נותן, זה מאפשר כמובן, חוסך לנו המון זמן. לא צריך למחוק דברים, פשוט מאפשר עבודה קלה מאוד ונעימה. אוקיי, זו האפשרות הראשונה שרציתי להראות לכם. אפשרות שנייה, זה הוספת קו אופקי. כן, אני הולך למקום שאני רוצה קו אופקי. מה שקורה, אני רוצה להתחיל עם מידע מסוים, ואני רוצה להתחיל עם מידע אחר, ואני רוצה לעשות הפרדה ביניהם. אז אני לוחץ הוספת קו אופקי, ומה שזה נתן, אתם רואים גם אפילו האדיטור מופיע גם כאן. אם אני הייתי רוצה ליצור איזשהו רווח, אז יש לי כאן את האפשרות. אז הוא מייצר לי את הקו הזה, ואז מכאן אני יכול ליצור חומר חדש, וזה יוצר לי איזושהי הפרדה בין החלק הזה לחלק הזה. זה לגבי הקו אופקי, והאפשרות השלישית זה שיש לנו שבירת דף. וזה אני אלחץ ואראה מה זה עושה, זה מה שזה נותן, זה למעשה חותך בין החלק העליון, הוא ממש חותך, מפריד בין החלק העליון לבין החלק התחתון. וזה יכול לשמש להפרדת חומר, אם רוצים לעשות נושא חדש שאנחנו רוצים לשלוח ללקוחות, ורוצים שלא יהיה חיבור בין שני הנושאים. והפיצ'ר האחרון זה הסמיילי. אנחנו יכולים להוסיף איזשהו סמיילי שאנחנו רוצים, לוחצים עליו ומוסיפים אותו לתוך התוכן של המייל. זהו, זה הכל. לכל שאלה כמובן אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר בטלפון שמופיע לכם מול המסך. תודה לכם, להתראות.